היערות והפארקים שאתם מבלים בהם לא היו כאן תמיד. מאז תחילת מפעל הייעור בתחילת המאה הקודמת, נטעה קק"ל בארץ כבר יותר מ-240 מיליון עצים. חלק גדול מהעצים שאתם רואים סביבכם צמח מזרעים שנאספו על ידי יחידת איסוף הזרעים של קק"ל. התחנה הראשונה בדרך לעץ חדש ביער היא איסוף זרעים על ידי יחידת הטפסנים. יש שיטות שונות לאיסוף הזרעים. בעזרת מנוף העכביש מצמרות העצים, איסוף ידני מהעץ או מהאדמה, סנפלינג ועוד. כל האמצעים כשרים כדי לאסוף את הזרעים המשובחים למען דור העצים הבא. הפירות והאצטרובלים שנאספים בשטח מועברים למדור זרעים ומשתלות כאן בבית נחמיה. אנחנו אוספים את הזרעים, העצים הכי טובים, מביאים אותם לכאן ומכינים אותם כדי להעביר אותם למשתלות. מכונות מיוחדות מפרידות את הפירות מהזרעים, הקליפות והמוץ. יש כאן תנור יהודי שמחמם את האצטרובל וגורם לו להיפתח, ואז מחלצים את הזרעים ומייבשים אותם, ואחר כך הם עוברים ניקוי, מיון, שקילה, ספירה, הכנת תעודת זהות ואריזה. הזרעים נארזים בסקית ומאוחסנים בחדר קירור, שבו נשמרים תנאים של כ-4 מעלות ו-30% לחות, שמבטיחים שהזרעים יישארו בריאים ומוכנים לנביטה. הם צריכים לנבוט במשתלה ולהפוך לשתילים חזקים ובריאים.